שיטור היתר. שיטור היתר מול מאגרים הוא דבר טבעי. אמר השבוע מפכ"ל המשטרה, הוא עורר סערה גדולה. המפכ"ל כבר הספיק להתנצל, הוא הבהיר שהוא לא התכוון לפגוע בבני העדה האתיופית, אבל תופעת שיטור היתר מול בני העדה היא עובדה קיימת וממשיכה להסעיר את הצעירים האתיופים. ריאד עלי פגש כמה מהם שמבקשים להיות ישראלים בלי תווית. רואים את יונה בוגלה, אתיופי ציוני, שכל כך אימים בציונות, שהמקום הטבעי שלנו זה להיות פה. קשה לראות את התמונה הזאת, אני כל פעם עובר מפה, ואני מסתכל עליו, ואני בא, אני אומר, כאילו מה חשבת לעצמך? אנחנו הנערים באנו אחריכם כעברים. אם היינו יודעים לאן אנחנו היינו באים, אולי היינו חושבים פעמיים לאן לבוא. גם היום 35 שנים אחרי שעלו לישראל, שלומי ומאיר אוהבים לבקר באתר האנדרטה לזכר בני הקהילה האתיופית שנספו בסודן בדרכם לישראל. יש לנו אנדרטה, אבל איפה התרבות, איפה הנוער, איפה הקהילה, מי מסתכל עליהם? זאת הבעיה. אנדרטות יש, לא חסר. איפה אתה מרגיש כמנוכר? שאני רואה את כל הריכוז הזה של יוצאי אתיופיה בבת אחת, שאני רואה את כולם. אני רוצה לי לדבר לא מעט עם ילדים שמרגישים בתוך החברה שלא שייכים. שהם כמעט כמו ישראלים, אבל הם לא ישראלים. שלומי עלה בגיל 4 היום בן 39, אחרי צבא נשוי פלוס ילדים, לומד לתואר שני במגמת מדיניות ציבורית. לכאורה, סוג של קליטה מוצלחת. אבל שלומי, באקט הצהרתי מכוון, ביקש ששמו על המרקע, יופיע גם באמהרית. כל כך רציתי להיות ישראלי, ואתה רואה שזה בלתי אפשרי, אז תחזור מאחורה, תתקן את הדברים כמו שצריך. אז אני חושב שאני אבוא עכשיו מקטע של חוזקה, שזה קטע של הכרה עצמית. אני אקשה עליך? תנסה, מה כבר יכול לעשות יותר קשה מזה? יכול להיות וחלק מהבעיה גם אצלך? במה למשל? מה לא עשיתי לא נכון? להיות סוג ב' זה סוג של פריבילגיה? אני לא חושב שאני משמר את זה, יש לך טעות פה. כי יש בזה גם סוג של נוחות. איך זה בדיוק נוח לי? איך זה בא לידי ביטוי שנוח לי? אתה קורבן, קורבן פטור מלא מעט דברים. במה אתה חושב שאני... אחריות כלפי עצמו בין היתר? אני חושב שאני לקחתי מספיק אחריות על עצמי, אני חושב שאני בניתי בית, אני חושב ששירתתי את הצבא, אני חושב שעברתי את כל המסדרות של כל נער וילד שאמור לעבור. אני לא חושב שיש עניין לאף אחד לבוא ולשמר את זה. מדוע יש התנהגות אלימה כלפי אתיופים? בתרחיש שבו ישנה קהילה מעורבת בפשיעה יותר, כאשר שוטר פוגש חשוד, מטבע הדברים, המוח שלו חושד בו יותר מאשר הוא היה חושד בו אילו היה מישהו אחר. זה טבעי. אני רואה משטרה, אני מרגיש מפוחד. אני יודע שאני מפוחד. כל רגע עלולים לבוא, באמת, לפתוח לי תיק. גם היום? עלולים לעצר, גם היום, בתחושה כזאת. בן 39, אחרי צבא, תואר שני? לגמרי. אני אומר לילדים שלי, בא לכם משטרה, תברחו, תרימו לי טלפון, אין לכם מה לדבר איתו. תגידו, אני קטין, אז תדבר איתי, תדבר עם ההורים שלי, תבוא הביתה. המפכ"ל אמנם התנצל, אבל בקהילה האתיופית מעשו בהצהרות. אם צבע העור אינו סעיף אישום בחוק הישראלי, הם מצפים מהמשטרה שתשנה את העור שלה. נניח שעכשיו מתקרבת ניידת משטרה לכאן. נו. מה עובר בראש שלך? והיה לך בדירה X, חשד לפריצה. אתה נעצר אוטומטית, איך שאתה בסביבה, אתה נעצר אוטומטית, מה? כנראה שאוכלוסייה האתיופית לא תרגיש ביטחון מסביב הדבר הזה. כשרואים משטרה, זה לברוח. ואגב, הוא לא היחיד. הוא לא היחיד בתוך העיר הזאת. אנשים רואים ניידת, עוברים למדרכה השנייה, בורחים לה. תחושה כזאת באמירה כזאת. ושלא תבוא תגיד למי, משהו עליהם. חלילה וחס, אנשי עבודה בורחים, רק לא רוצים להתקל איתם. לומר עצוב זה קלישאתי מדי, אבל זה בהחלט פספוס.
שלומי הישראלי מבקש לחזור לשם האתיופי שלו, עובד. וזה קורה אחרי 34 שנים של מאמץ מתיש מצידו למחוק את השם הזה מהזיכרון, רק כדי להפוך לישראל. אתה מרגיש ישראלי? אני מרגיש... לא, לא, לא באופן מוחלט. קשה לי להגיד שאני מרגיש ישראלי. מאוד קשה לי. אני יהודי, ממש ציוני ומאוד יהודי, אבל בחברה הישראלית הזאת שלא מקבלת אותך, שאתה יודע שמראשי לא מקבלת אותך, ואתה יודע שזה מתלווה בתנאים, אז זה מקשה. זה מאוד מקשה עליי. השופט עודד מודריק, נזכיר שהיית גם יועץ משפטי של משטרת ישראל. הדברים שאמר המפכ"ל, בסופו של דבר, הוא בא, ואתה יודע מה, לא שם איפור על הפנים. הוא אמר את האמת, שאולי לא נעימה. כן, אני לא רואה מה מקומי בעניין הזה ואיזה תגובה מצפים ממני. אמר את האמת, אם זו דעתו, ואחר כך התנצל, הרגיש שאנשים נפגעו, קיים איתם שיחות, הגיע להבנות. אני מקווה שאפשר לראות את זה סוף פסוק. לדעתך אנחנו כחברה, אנחנו שמים סטיגמה על אנשים מסוימים, ומאותו רגע הם במרכאות עבודים עד שנמצא אנשים אחרים לשים עליהם סטיגמה? אני לא יודע אם אפשר לדבר על סטיגמה לגבי קהלים או אוכלוסיות מסוימות. זה בוודאי לא היה בתקופה שאני הייתי היועץ המשפטי של המשטרה, אינני זוכר כאלה דברים. אבל אני יודע שיש אנשים שהם קרויים בדוקאים או משהו כזה, שהחשד נופל לפתחם בכל עניין שלכאורה אפשר אולי לייחס אותו אליהם. והאנשים האלה לפעמים מוטרדים, מטרידים אותם במה שהיום קוראים שיטור יתר, ויכול להיות שזה נחוץ מבחינה מבצעית, מבחינת השגת התכליות של המשטרה. כן. בן דרור ואמילי. כן. לפני שנתיים, משהו מאוד מאוד מעניין, המשטרה הכחישה את שיטור היתר. קרה דבר אחר, בא המפכ"ל ואומר, במסגרת המאמצים לשנות, בא ומודה, יש שיטור יתר, הוא ניסה להסביר אותו. עכשיו, היה פה איזשהו עיוות מאוד לא נעים בתקשורת, ברוב כלי התקשורת, לא רוצה להגיד שכולם, כי לא הראו בעצם את הדברים שהוא אמר, כי המשפט הראשון שלו היה, הם לא אתיופים, הם יהודים, הם אזרחי ישראל. אני לא ראיתי את המשפט הזה משודר באף רגע. יוצאי אתיופיה. יוצאי אתיופיה, אבל הם יהודים וישראלים. זה המשפט הראשון שהוא אמר. דבר שני שהוא עושה... תודה רבה באמת. רגע, סליחה. לא, את זה לא שידרו. ואז באים אליו בטענות, מה פתאום אתה מדבר על מאגרים? נו באמת, לא מראים את מה שהוא אומר, ואחר כך אומרים למה אתה אומר מאגרים. מאגרים זה בהשוואות מחקריות. אין מה לעשות, יש גם השוואות מחקריות. זה דבר שני. יש עוד דבר. אנחנו כל הזמן עסוקים בעניין של עבריינות יתר ושיטור יתר, אגב, שתי תופעות שקיימות. שכחנו אבל שני דברים. הקידום של בני העדה האתיופית, של הקהילה, של היהודים מאתיופיה, בשני העשורים האחרונים, הוא פשוט אדיר ומדהים. אין אף קהילה דומה לה בעולם שהיא קדמה כל כך הרבה. את זה שוכחים, את זה לא מראים. אחוז הסטודנטים מקרבם הולך ועולה. אחוז מסיימי הבגרות ועדיין, הולך ועולה. רגע, תמשיך את המשפט, ועדיין... ועדיין יש יפה. בעיות, רגע. ועדיין, אוקיי. עוד דבר. שני אנשים מאוד ידועים, אחד קוראים לו ג'סי ג'קסון, מראשי... הקהילה השחורה בארצות הברית, כן, שאמר בצורה מפורשת ביותר, כשאני הולך ברחוב אני מפחד משחורים ולא מלבנים. הוא אמר את זה, רגע, אני אתן לכם עוד אחד, ברק חוסיין אובמה, נשיא ארצות הברית, שסיפר על הסבתא שלו, שגידלה אותו, שכל כך אוהבת אותו, וסיפרה לו, והוא כן. התכווץ, שהיא חוששת משחורים שהולכת ברחוב. עכשיו, לא פה ולא שם היו... בן אדם, אני חייב לתת עוד לאמילי ולסיים. אני אתן, אבל בואו נשים את הדברים בפרופורציה. לא כל חשש הוא גזענות. הייתה פשוט תגובת יתר, יש שיטור יתר. כי יש רגישות גם... יתר, אמילי. הייתה גם תגובת אמילי. יתר. מה שהסבתא של אובמה אמרה לאובמה, זה בדיוק אימוץ של הדיכוי, של מה שמספרים לך שאתה, של הדימויים. בוא נגיד דיכוי, בוא נגיד דיכוי והגמוניה. אני לא בקליקה של הדיכוי ולא של ההגמוניה, אוקיי? ברגע שאלו הדימויים של שחורים באשר הם, אז הסבתא של אובמה אומרת שהיא פוחדת. גם ג'סי ג'קסון. אז היא ימצא את
הדימוי של הרוב. זה שהמפכ"ל אמר את זה, ואתה יודע, יכול להיות שיש אמת בדבריו, שבאמת גם שוטרים הם בני אדם וגם הם גזענים. אוקיי, האם כל דבר ראוי להאמר? האם כל דבר ראוי להאמר בפורום כל כך רחב? האתיופים הם הקהילה בתחתית של התחתית של החברה הישראלית. הם לא מצליחים להשתלב, אף אחד לא טורח לשלב אותם, ואף אחד לא סופר אותם. אנחנו רואים את זה מחקר של גנת אתיופית מלפני שבועיים שפורסם בידיעות אחרונות, אצלך בעיתון. אבל יש שינוי לאורך זמן וצריך להצביע, בוודאי שיש שינוי. אחוזי עוברי הבגרות מצליחים בבגרות הולכים וגדלים, בוודאי שיש נתונים. אבל מה, למה את לא יודעת אותם? כי כל מה שאנחנו יודעים זה חייבים לסיים. ואני רוצה להודות לך, השופט עודד מודריק, שבאת לאולפן היומן. תודה רבה לך על הדברים. תודה שהזמנתם אותי. תודה רבה על הדברים שלך. תודה רבה לכם, בדרו ימיני ואמילי מואטי. תודה רבה לכם.